שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מרק עוף תימני. המצרכים הם חלקי עוף, אני בחרתי שוקיים, 4 תפוחי אדמה חתוכים לחתיכות גדולות, 2 בצלים חתוכים לחצי, 6 שיני שום, 2 כפות חווייג', כפית מלח, רבע כפית פלפל שחור, צרור כוסברה חתוכה חתיכות גדולות וכף שמן. אופן ההכנה: אני שמה סיר על הגז על אש גבוהה, מוסיפה את השמן, מחכה שיתחמם מעט ומוסיפה את העוף ומטגנת מכל הצדדים. אני אוהבת לטגן את הירקות ואת העוף לפני שאני מוסיפה את המים. המרק תימני, הם שמים את המים, מביאים לרתיחה, ואז מוסיפים את הירקות והעוף. אני מוסיפה את תפוחי האדמה ומטגנת מכל הצדדים עד להזבה קלה. מדי פעם אני מערבבת והופכת את העוף לצד השני. אני מוסיפה כ3 ליטר מים. אני מוסיפה את הבצל ואת השום. ומערבבת. אני מכסה את הסיר במכסה ומביאה לרתיחה. אני מוציאה את הקצף. אני מוסיפה חווייג', מלח ופלפל שחור ומערבבת. מכסה את הסיר
ומבשלת עוד כ-40 דקות. אפשר לבדוק שהתפוחי האדמה מתרככים. אני מוסיפה את הכוסברה ומבשלת עוד כ-5 דקות. אני תואמת, ואם צריך, אני מוסיפה מלח ומערבבת. אני מכבה את האש, מכסה את הסיר במכסה, והמרק מוכן. בדרך כלל המרק תימני מוגש עם לחוך וחילבה. אני מכינה לחוך וחילבה. מתכון ללחוך וחילבה אתם יכולים לראות בערוץ שלי ביוטיוב. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.